הרחקה אופקית בכבלים לכתף אחורית. אז את התרגיל הזה אתם יכולים לבצע שתי אופציות, או ביד יד, או בשני ידיים בהצלבה. הדבר הראשון שאתם עושים זה לכוון את המתקן. אנחנו נתחיל בדוגמה הראשונה, שזה יד יד. אתם מרימים את הכבל לגובה הכתף. אני רוצה שהכבל יהיה ממש בגובה הכתף שלכם. אתם בוחרים משקל עבודה מתאים, לא משקל עבודה גבוה מדי, כי התנועה פה היא מאוד מדויקת. אתם תופסים את הכבל, עומדים זקוף ומבצעים את ההרחקה אופקית. תשימו לב שאני שומר על היד שלי כמה שיותר ישרה ולא נותן כיפוף במרפק. ברגע שאתם מבצעים כיפוף במרפק ובשלב ההרחקה פותחים את המרפק, אתם בעצם מבצעים פשיטת מרפק ומערבים את השריר של היד אחורית. אני רוצה כמה שפחות לערב שרירים נוספים ולהתמקד רק בכתף אחורית. אז מתמקמים, מבצעים הרחקה אופקית ומקרבים. הרחקה אופקית ומקרבים. הרחקה אופקית ומקרבים. שימו לב שאתם עובדים יד יד. אני רוצה שתשמרו על היד ישרה. לא תגיעו למצב שהיא יורדת למטה או עולה יותר מדי למעלה. יד ישרה ותנועה אופקית בלבד. האופציה השנייה היא לעשות הרחקה אופקית בכבלים בהצלבה. מה אתם עושים? גם פה אתם מכוונים בעצם לגובה הכתף, שמים לב שזה באותו הגובה, שמים לב שאתם באותו המשקל, ותופסים עם היד הנגדית את הכבל. שימו לב שאני מבצע X עם הכבלים, הולך קצת אחורה, בית חזה למעלה, מרים את הידיים טיפה למעלה, לא יותר מדי למטה ולא יותר מדי למעלה. שומר עליהם ישרות, מבצע את ההרחקה האופקית. שימו לב שגם פה אני רוצה שכמה שפחות תקרבו את השכמות. אני יודע, זה בלתי נמנע, לפעמים אתם כן תרגישו את השכמות מתקרבות, בעצם הגב מתכווץ, אבל תנסו כמה שפחות. הרחקה אופקית ומקרבים את הכבלים. הרחקה אופקית ומקרבים. הרחקה, סגירה של הידיים.